משהו חדש כאן, נכון? עד היום, כשפתחת את האינטרנט, קיבלת את דף הבית הזה. מהיום, דף הבית שלך, הפורטל הארגוני אותו אתה מקבל בהיכנסך לאינטרנט, משנה את פניו ויראה כך. הפורטל הארגוני החדש נוצר במיוחד עבורך. תוכל להחליט בעצמך מה חשוב לך ולקבל מידע רחב ומגוון במהירות וביעילות. הבה נכיר אותו מעט. ברצועה העליונה של הפורטל תוכל לצפות בנתונים כלליים הקשורים לחברת החשמל כשהם מעודכנים. למשל, מצב עומס החשמל נראה לי רגוע היום, או תחזית מזג האוויר גשום, או כך טוב יותר. מתחת נמצא את כל הכישורים השכיחים, כמו ספר הטלפונים הפנימי. סליחה רגע, אני חייבת להתקשר לאריק. נקליט כאן את הפרטים הדרושים. היי אריק, נו איך הפורטל החדש? היי ענת, נראה פגז. ומעכשיו יש אפילו תמונה. נחמד! תחת שמך ופרטיך הארגוניים תוכל להוסיף מידע לבחירתך על ידי לחיצה על עדכן את הפרופיל שלי. תוכל לציין פרויקט שאתה מנהל, ועדה בה אתה חבר או תחום התמחות ייחודי. כל אלה יתעדכנו באופן אוטומטי במנוע החיפוש הארגוני ואפשר יהיה למצוא אותך לפי מילים אלה. בתחתית הרצועה העליונה נמצא את הסרגל הכתום. סרגל זה מכיל לשוניות המאפשרות להגיע לכל חלקי הפורטל הישן, ליישומים ולטפסים. אם נרצה להגיע לפורטל הפנימי של אחת מיחידות החברה, במקום להשתמש בכדור שהופיע בפורטל הישן, נלחץ הלשונית מבנה ארגון. ונוכל לבחור בקלות ביחידה המבוקשת. רוצה להשפיע על מבנה הפורטל החדש? זה המקום לעשות זאת. לחץ על כתוב לנו. בטופס שיפתח תוכל לציין את הערותיך. בחלקו השמאלי של הסרגל הכתום ממוקם מנוע חיפוש חדשני ורב עוצמה. בעזרתו כל חיפוש הופך להיות נוח, יעיל ומהיר. מחפש מידע על גז טבעי? התכוונתי לגז טבעי בטבע. הקש את המילים בחלונית החיפוש והופ, לפניך רשימת מסמכים ומצגות רלוונטיים מכלל המערכות המסונכרנות למנוע החיפוש. עמוד הבית בנוי קוביות המסודרות בשלושה טורים. מימין, הטור האישי שלך העובד. כאן תוכל בעצמך לבחור את הכישורים המועדפים עליך, שיופיעו באופן קבוע בדף הבית. רגע, אני רואה שחסר לי הקישור לקופות קטנות. אני אוסיף אותו. נבחר עדכן יישומים, ונעביר מהעמודה הימנית את הקישור קופות קטנות לעמודה השמאלית. באזור הפינה שלי תוכל למצוא מידע אישי, השתלמויות וקורסים שאתה עתיד להשתתף בהם, מצב הלוואות שלקחת, ואפילו, שים לב, את תלוש השכר האישי שלך, בו תוכל מעתה לצפות באמצעות הפורטל, כולל תלושים קודמים. למטה נמצא את אזור מישהו מטפל בך. האנשים שלי במשאבי אנוש, נעים להכיר. בטור המרכזי של הפורטל החדש, האזור המוקדש לעובד ולחברה. מעניין. 4 מכונאיות להרכבת טורבינות הוכשרו ונקלטו בעבודה. כל הכבוד לבנות. רוצה להעביר מסר חשוב לכולם? מיותר. יש מקום מיוחד לכך. כאן תוכל לפרסם את המסר שלך. אוי, אני מאחרת לפגישה. איך הזמן עובר כשנהנים. נבדוק אם אני יכולה להזיז אותה כדי להישאר איתכם עוד קצת. נזיז קצת את השעה. מצוין. ואפשר גם לבדוק מיילים חדשים. בטור השמאלי, טור החברה, מידע כללי וכלכלי על החברה. ויש גם מקום לברכות. היי, ליוסי יש יום הולדת היום, נשלח לו ברכה. ליוסי, שפע ברכות ליום הולדתך, עד 120. למטה יש שאלון. אם גם לי יש שאלה לכלל העובדים, אפשר לפנות בכתוב לנו לצוות הפורטל, כך שישלבו אותה כאן. קל, פשוט, מהיר וחדשני. מהיום הכל עומד לרשותך. בהצלחה וגלישה נעימה.